אז תתארי לך שאומרים לך, קחי את הספינה היפהפייה הזאת, את הרב חובל שלה, צאי למסע. ולא אומרים לך לאן הספינה שעתה. האם זה לאשדוד, האם זה לניו יורק, אוקיי? אז איך תדעי? כמה מקום לפנות ביומן? את מי להזמין לספינה? כמה אוכל צריך לקחת? מה צריך ללמוד? תאר לך שאומרים לך, הנה משפחה, כך תוביל אותה. ואתה לא יודע לאן אתה רוצה שהמשפחה הזאת תשוט. מה הכי חשוב בה? מה לא חשוב בה בכלל? מה החזון שלך לגבי המשפחה הזאת? איך תנהל אותה? איך תחיה בתוכה? איך תדע במה להשקיע ובמה לא? אחרי כל כך הרבה שנים שאני אבא ואני מטפל ואני מכשיר מטפלים, ואני ניגש לחוויית המשפחה דרך הקושי ואיך מתמודדים איתו, איך מכילים אותו, איך צומחים בתוכו. פעם ראשונה שאני ניגש לכל הסיפור הזה של המשפחה מנקודת מבט של הרצון. מה הכי חשוב לנו ומה החזון שלנו לגבי המשפחה הזאת? התשובה שלי לשאלה, מה חשוב, זה שאני רוצה שהמשפחה שבתוכה אני חי והילדות שלי בה חיות איתי, תהיה מקום שכל מי שחי בו יכול לפרוח בתוכו. יכול להרגיש חופשי ומוגן וקרוב, יכול ליפול ולקום עוד ועוד ועוד ולגלות מי הוא באמת. 12 יסודות הם החומרים, הכלים, הדברים שאני גיליתי, שמאפשרים למשפחה לצאת למסע שהוא פריחה לכל אחד מהאנשים שחי בתוכה.